השתבח הבורא בכל עולמות, השם ישמח אתכם, אחים יקרים, אהובים, עם ישראל, הצדיקים והיקרים, הקדושים, השם ישמור עליכם, השם עליכם תחיו לעולם, אמן. אנחנו בסדר התיקון, השם ישמור עליכם. מוסיפים בלימוד התורה, מרבים בתורה בעולם, להרבות בחיים, ורפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ומכוונים על כל עם ישראל. נפרט עליכם, אחים יקרים, קדושים וטהורים, שמשמור עליכם, וכל המסעים בסדר התיקונים האדירים, לבעל הבן ישחי הקדוש, רבנו יוסף חיים, וכל המסעים בידי, אנוכי עבדכם, מנחם, בן זהבה, שליח של כל עם ישראל, שליח שלכם, נשים צדקניות, ואחים יקרים, שמשמור עליכם, אל שדי ירפא ויחזק אתכם, וישמח אתכם, וישמור על כל אשר עליכם. רפואה וחיים, אני רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואבותינו, שיגזור עליכם, על כל המסעים בידינו, וכל התורמים, וכל העוזרים, שמשמור עליכם, במצוות מעשרות, במצוות הצדקה, התינוקות של בית רבן, עליכם לעניים, לכל הלחצות, לתיקונים, לאברכים, שמשמור עליכם, השם עליכם תחיו לעולם. אני רוצה לברך את כולם, ולהכיר לכם תודה, ותתברכו מפי עליון, פי מיליון, השם ישמור עליכם. ושדה יחזק אתכם ויושיע אתכם בכל העניינים, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, מי שצריך זיווג, בעזרת השם זוגיות מושלמת, צניעות, קדושה, טהרה, ופרנסה טובה, ושלום בית, וזרע של קיימה, שדה ישמור עליכם, וכל אשר לכם, וכל אשר אתכם, לחיים טובים ומושרים, בעזרת השם יתברך, ומכוח תקיעות השופר, אתם רואים את כל השופרות הללו? בעזרת השם יתברך, נעלות השחר, כל האברכים, כולם, כל אחד לוקח שופר, ובעזרת השם אומרים ביחד, יוגים ממידות החמים, השם עליכם תחיו לעולם, רפואה וחיים, רפואה וחיים, אני מכוון עליכם, על כולם, בעת רצון הגדולה הזאת, על כל התורמים, וכל המסעים, וכל העוזרים לי, ותומכים בנו, שנמשיך לעשות חיים, ונמשיך להתחזק בתורה וירת שמיים, ולהתפלל לרפואת כל חולי עמו ישראל, ולזיווגים, ולפרנסה, ולישועות, ולניסים ונפלאות, ולשבור מנעולים של ברזל, שם עליכם תחיו לעולם, ולבטל את כל הגזרות הקשות והרעות, ואת כל הדינים, ואת כל המחלות, ואת כל האסונות, מעל כל עמו ישראל, ואת שדי ישנה למערכות, ולגזור עליכם חיים טובים ומאושרים, אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום. רפואה וחיים, הצלחה, עשיית הדשמיה הגדולה, תודה, הרבה, על הכל, השם הלכים תחיו לעולם, אמן ואמן, כן ירצון, בעזרת השם יתברך, אני לא שאלות השחר, ממש עכשיו יתמוצץ, השם ישמור עליכם, תזכו גם בתקיעת השופר, השם ישמור עליכם, אמן, עשיית הדשמיה.
לכם היום רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, כולם מבורכים. אני שדה יברך את כל התורמים ואת כל המסעים בסדר התיקונים האדירים עם האברכים העיקריים. לדאוג לאברכים, שיהיה להם פרנסה בבית, שיהיה להם אוכל בבית, לדאוג לילדים שלהם, אנשים ישמעו עליכם, שיהיה להם חשמל בבית, שיהיה להם דג, חלות, יין, זכות התורה והצדקה, תגים, הלחם, אלף המגיעים לעולם. אתם שלום, אתכם שלום, כל השיהיה לכם שלום, ותדעו שאין למעלה מהדבר הזה. אני מודה לכולם, לכל התורמים, לכל הצדקות, לכל המעשרות, תודה רבה על הכל. שיהיה לברך את כולם בחיים טובים ומושרים, רפואה וחיים, הצלחה בכל. הוא מהמקום הקדוש ביותר בעולם, אני מברך את כולם בחיים טובים, לראות מסעים נפלאות. אמן ואמן, כן יהי רצון, כן יעשה אדוני, יקים אדוני דברנו. עכשיו אנחנו בסדר התרת נדרים, בעזרת השם יתברך והתרת קללות, שמשמור עליכם. מכוונים על כולם, על כל התורמים וכל המסעים, בעזרת השם יתברך. רבותיי, כל אחד, בעזרת השם יתברך, לקחת התרת נדרים, התרת קללות, מכוונים על כולם, בעזרת השם, על כל התורמים וכל המסעים, בסדר התיקונים הללו, בעזרת השם יתברך. בכבוד, שימונה רבותינו. שימונה רבותינו, הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו ולשעותינו ובני ובנותינו. כל הנביאים אלינו, כל הדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, ובטל כל כללות, תלות, שמתות, וכל דברים רעים וחלומות רעים וכל מיני עין הרע, בפרט אם עברנו על אותם 14 דברים שבדים מנדים עליהם, על כולם או על מקצתן, ואפילו על אחד מהם, מהם כעצי מהם ועל כולם אנחנו מחרטים. יצירו פוברשות, קודשה בריחו, שכינתם. בדין של מעלה, בדין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, אין כאן חרמות, אין כאן שבתות, אין כאן עין הרע, אין כאן נידויים, אין כאן כללות. בין שקיללתם אחרים, בין שאחרים קיללו אתכם, בין שקיללתם את עצמכם, שהתחייבתם שום כללה או חרם או כונם או שום גזרה רע, או חלומות רעים או פתרונות רעים, בין שחלמתם אחרים או אחרים שחלמו עליכם, כולם בוטלים ככלל זה נשבר, זה דבר שלנו ממש, בשם שהסכימו ויתירו לכם בדין של מטה, וכהסכימו ויתירו לכם בדין של מעלה. כל הכללות וחלומות הרעים יתהפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה. הכתיב והפוך אדוני אלוהיך לכת הכללה לברכה, כי הפכה אדוני אלוהיך הוכיב ואתם מבקים אדוני אליכם, חיים כולכם היום, יהיו רצון ולפי נגיד אותם, אני אמצאו בו, אני אמצאו.